אורית ארזבום הייתה שם ואפילו עזרה לנקות. שנה וחצי היינו עסוקים במאבק ציבורי מאוד גדול כדי להוציא מכאן את האנשים שבעצם עשו פה כבשלהם, והצלחנו במאבק ארוך להוציא אותם מכאן. אז עכשיו זה סופי. חוף הגולשים חזר למי שבאמת אוהב ומשקיע בחלקת האלוהים הזו. אלא שלפני שחנכו מחדש את החוף, התקבצו הגולשים ביום שישי האחרון על מנת לנקות את כל הזבל והלכלוך שהצטברו בתקופה האחרונה. אנחנו יזמנו יום ניקיון לנקות את החוף האהוב שלנו, וזהו, חבר'ה הגולשים הגיעו, מנקים, תוך כמה דקות כל אחד 2 שקיות זבל ונגמר הסיפור. אז אולי בקרוב נשוב לראות בחוף תחרויות בינלאומיות, אבל בינתיים מסתבר שזוהי רק המשוכה הראשונה שעברו הגולשים. לעיריית חיפה יש כבר תוכניות לפיתוח האזור, ובין היתר ייבנה מחלף שיעבור מעל החוף, ומתחתיו יוקם מועדון גלישה מפואר. הגולשים מצידם מבינים את הצורך בפיתוח, אך מקווים שקולם עדיין יישמע. אני מניח שבעתיד העירייה תהיה שם כשיהיו בעיות יותר גדולות ונצטרך להתמודד בעתיד עם דברים גדולים יותר. אני מניח שהעירייה תראה את מה שאנחנו עושים בעין יפה ותמשיך לעמוד לצידנו בהמשך הדרך. יפה. אחרי חיפה גם קריית